אז תשאל את השאלה שלך, יען, עוד פעם. דיברת על דור האלפונים, החבר'ה שנולדו משנות ה-2000 עד 2020. השאלה שלי היא באמת, הילדים שנולדו בשנות ה-2000 הם אותם ילדים שנולדו בסוף שנות ה-2020. כי בהרגשה שלי הדברים מאוד משתנים, יש תחלופת דור יותר מהירה, ואני שואל אם זה באמת, הדור הוא 10 שנים, או שעדיין נשאר 20 שנה או 25 כמו שהיה פעם. התשובה של זה היא בשני מישורים. קודם כל, את האמת צריך לומר, זה באמת לא המספרים, השנים שאנחנו מדברים עליהם, זה לא אמיתי. תחשוב, אנשים אומרים, המאה ה-20, המאה ה-21, העשור השלישי של המאה, מה זה? זה בסך הכל אצלנו פה בראש. זה לא משהו אמיתי, לא כתוב על העץ פה 2020, לא כתוב כזה דבר. זאת אומרת, מה אנחנו עושים? אנחנו, התודעה האנושית, מארגנת את הזמן שלה לפי איזה שהם יחידות קטנות, אוקיי? פעם היחידות היו הרבה יותר קטנות, כי תוחלת החיים של האדם הייתה קטנה, לא הבינו כל כך את הניואנסים. היום אנחנו מארגנים את היחידות בעשורים. למה? כי האדם חי מספר עשורים. אז הוא רואה תהליכים של עשורים. אבל האמת היא שבמציאות אין את הדבר הזה עשור. אין כזה דבר. זאת אומרת, זה מה שאנחנו קוראים לו time construct. זה אנחנו בעצם עשינו איזו הבנייה של איזה יחידת זמן. ואנחנו מתייחסים כאילו למציאות בעזרת אותה יחידת זמן. אבל אין יחידת זמן כזו במציאות. זאת אומרת, זה שאנחנו אומרים כל עשור זה משתנה, אנחנו החלטנו שזה עשור. זה לא אומר שזה באמת עשור. זה יכול להיות 5 שנים, זה יכול להיות 30 שנה, זה יכול להיות 30 שנה. אבל אנחנו נוטים לתת כותרות לעשורים. כך שהפן הראשון של התשובה היא שאסור להתאפס ברצינות יתרה לשנים, כאשר מדברים על תהליכים. זה בסך הכל כלי בעזרתו אנחנו מתקשרים אחד עם השני. אוקיי? ויש תהליכים. עכשיו זה הצד השני של התשובה, זה ש אנחנו בעצם חוקרים תהליכים. יש תהליך שלוקח לו להבשיל דקה, יש תהליך שלוקח לו להבשיל 8 שנים, יש 10 שנים, יש 20 שנה, יש 15 שנה, יש 100 שנה. אנחנו בעצם מנסים לראות לוחות זמנים של תהליכים. אבל מכיוון שאנחנו כרגע לא יכולים לדייק ברמה של חודשים, אוקיי, בתהליך. אנחנו בקושי יכולים לדייק ברמה של שנים, אז אנחנו נוטים לומר עשור, זהו. אבל בתוך אותו עשור, יכול להיות שיש תנודות ויש שונות בהרבה דברים. אז אם אני אסכם את התשובה שלי בקצרה, יש תהליכים שהולכים ומתפתחים. יש תהליכים שיש להם לוחות זמנים קבועים, יש תהליכים שיש להם לוחות זמנים מאוד גמישים. למשל, תהליך של גדילה של תינוק, יש לוחות זמנים קשיחים, אוקיי? בגיל 6 חודשים אתה עושה זחילה, אוקיי? בגיל 9 חודשים אתה עומד, בגיל שנה וחודש, אני כבר לא זוכר, כן? אז אתה מתחיל כבר ללכת. בגיל 1.5 אתה לא מפסיק לרוץ. בסדר? זה לוחות זמנים עם שונות מאוד מאוד נמוכה. אבל זה קשיח. יש תהליכים שזה לא קשיח, התהליך הוא לא קשיח. תהליכים חברתיים, תהליכים פוליטיים, תהליכים, אני יודע מה, כלכליים, הם גמישים, אבל מכיוון שאין לנו כלים כדי לדייק בלוחות הזמנים של תהליך כזה, אז אנחנו נוטים ללכת ליחידת זמן שהיא, שאדם מן השורה יכול היום להכיל אותה.
בתודעה שלו, שזה יחידת הזמן שנקראת עשור, אוקיי? אבל לא לקחת את זה ברצינות יתרה. כמובן, בתוך העשור הזה, לפני 50 שנה, עשור זה היה הרבה זמן, אוקיי? ודברים רבים לא השתנו בעשור הזה. היום, עשור, הרגשה בתודעה שלנו היא שזה רץ מהר, וקורה בו המון דברים. מה זה אומר? זה אומר שהמכוונים שלנו, כלי המדידה שלנו, הם הבעייתיים. זה לא התהליכים. זאת אומרת, אנחנו צריכים עדיין לשפר ולתקן את כלי המדידה, גם של הזמן וגם של התהליך, וזה לוקח הרבה מאוד שנים במדע עד שזה מתפתח. תחשוב על זה שאני מדבר היום על חמישה טווחי עתיד. עכשיו, זו תפיסה של חמישה טווחים לעתיד, שהיא רק כולה חדשה, בסך הכל 20-30 שנה. זהו. פעם אנשים לא אמרו שיש עתידים בטווחים שונים. אמרו עתיד. העתיד כזה רחוק, כזה רחוק בשבילם, זה גם יכול היה להיות שנתיים. אוקיי? היום זה שאתה מבחין ואתה אומר, יש עתיד בטווח מיידי, יש עתיד בטווח קצר, יש עתיד בטווח זה, זה משהו חדש בתודעה שלנו. אגב, יש הרבה אנשים שעדיין לא קולטים את זה. הם לא קולטים שעתיד בטווח של שנתיים יכול להיות אחר לגמרי מאשר עתיד בטווח של 5 שנים. אבל אחר לחלוטין. והפוך, ואחר כך עתיד של עוד 5 שנים, זה אחר לגמרי מאשר עוד 10 שנים. פעם אנשים לא הבינו את הדבר הפשוט הזה. הם הבינו, טוב, בעתיד יהיה כך וכך. זה המשפטים שאנשים היו אומרים. היום אנחנו יותר מדייקים, אנחנו יותר מבינים יותר לוחות זמנים של תהליכים, וזה ongoing כזה, אנחנו כל הזמן נלך ונשתפר. עניתי לך? כן, כן, אבל אני רוצה להגדיר את זה קצת אחרת. לדעתי דור צריך להיות לפי מאפיינים ולא לפי זמנים. כן, אבל מכיוון שאנחנו יצורים שחיים בתוך ממד של זמן, אנחנו לא יכולים לבטל את ממד הזמן בהבנה שלנו של תהליכים. הממד הזמן בתהליך הוא מה שנקרא אימננטי, אי אפשר לנתק אותו. אוקיי, יכול להיות שיבוא יום, ואנחנו נוכל אולי לחיות בממדי זמן שונים. אוקיי, אני עכשיו קצת משתגע, אם כי מדענים מדברים על זה. ואז אפשר יהיה לנתק את הזמן בהתייחסות שלנו אל תהליכים. כרגע אנחנו נמצאים בשלב של התפתחות התודעה שלנו, בסך הכל זה התפתחות של מה שיש לנו פה, הקילו וחצי האלה. ואנחנו משתמשים בכלים שיש לנו כדי להבין תהליכים. אחד הכלים הכי חשובים זה כמובן לוחות זמנים. אוקיי? כן. אגב, לוחות זמנים הם שונים בגילאים שונים, אתה יודע את זה. בגיל 5 ו-10, שנתיים זה מאוד מאוד רחוק וארוך, ולוקח הרבה זמן עד שזה מתפתח. אתה מגיע לגיל 40, מה זה שנתיים? עברו שנתיים. נכון. עכשיו, יש גם דבר נוסף. יש מה שנקרא משך זמן שונה בין תרבויות, ויש על זה מחקרים מאוד מעניינים. אוקיי, יש תרבויות שמודדות זמן, היום אנחנו מודדים זמן בתרבות המערבית, בנאנו סקנדס. יש לנו היום מכשירים שמודדים נאנו שנייה. אתה מבין מה זה נאנו שנייה? זה, נאנו זה 1/9 מיליארד. מה זה? פעם בכלל הבינו מה זה? היום אנחנו יודעים למדוד תהליכים מסוימים באלקטרוניקה, בביולוגיה, בנאנו סקנדס. יש תרבויות, הם מודדים לפי זה, ימים. אין, אתה יכול להגיד, למשל, אני לא אגיד שמות של מדינות, אומרים לך, אנחנו ניפגש עוד מעט. אתה יודע מה הם מתכוונים עוד מעט? עוד כמה ימים. עוד כמה ימים. בסדר. אתה מבין? הייתי במדינות האלה, כן. היית במדינות האלה, אתה מבין, ואתה מחכה, ומה, היית אמור להתקשר עוד מעט. לא, יש שונות גם תרבותית בקטע הזה. כמובן, ככל שהמין האנושי מתפתח, ויש לו טכנולוגיות, ויש לו
כלי מדידה חדשים וכלי מדידה מאוד מדויקים וזה, אז גם תפיסת הזמן שלו מתפתחת, ואולי יבוא יום שאנחנו נגיד, אוקיי, תהליך של התפתחות כלכלית מסוג מסוים, לוקחת 8 ימים ועוד 4 שעות ועוד 15 שניות. אנחנו לא בשלב הזה בהיסטוריה, ולכן אנחנו כזה הכל הערכות. בסדר? קצת שני, אנחנו כן חיים פה בעידן שהכל פה מהר, כל אמרת לבן אדם, אני אחזור לך עוד שנייה, כאילו היום מחכים שהכל נורא מהר תעשה, מהר תחזור, מהר תאשר. כן, למה? למה? מה את חושבת? כי נהיינו תרבות כזאת של הכל כאן ועכשיו, ואין תחיית סיפוקים, אין סבלנות, אני מרגישה את זה לפחות פה בעירייה עם תושבים, תושב מבקש בקשה, והוא מצפה שתוך דקה כבר הכל יקרה. למה? תנסי להסביר מאיפה זה נובע. תנסי להבין מאיפה זה נובע, הרי זה לא רק אחרים, זה גם את, גם אני, כולנו. מאיפה זה נובע שהזמן הפך להיות כזה דחוס? כי הכל נורא זמין לנו עכשיו, אנחנו משתמשים בטכנולוגיה, אני רוצה לקנות משהו, אז תוך דקה, תוך שנייה, אני מזמינה, אני לא צריכה לצאת, אני לא צריכה לנסוע, אני לא צריכה לבזבז זמן. הכל נורא, הכל נהיה נורא מהיר. בוא אני אציע לך משהו אחר, אוקיי? המוח שלנו יכול להיות שהוא בעצמו מתפתח, ואם פעם אנשים לא הרגישו מה זה שנייה, לא הרגישו אפילו מה זה דקה, היה להם בוקר, צהריים וערב, אוקיי? היום, מכיוון שיש לנו כלי מדידה, ואנחנו הכל ככה מדויק, וכי יש מלא תאומים, המערכת מאוד מורכבת, אז הדקה הופכת להיות יותר ארוכה, פה, בראש. אתם יודעים למשל, שחיל האוויר, הכל נמדד אצלו בדקות. דקות טיסה. בחיל שריון, הכל נמדד בשעות. שעות מנוע. אוקיי? ולמשל במחשבים, בפיתוח מחשבים, הכל נמדד ב... נו? מיליות השנייה. לא, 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 לא. מדבר יחידות של בני אדם. הכל נמדד בחיי אדם. זאת אומרת, כמה שנות עבודה אדם צריך להשקיע כדי לפתח תוכנה. זאת אומרת, אנחנו מפתחים בעצם פה בראש שלנו יחידות שמשקפות את האתגרים, שמשקפות את לוחות הזמנים של תהליכים שאנחנו מעורבים בהם. אז בחיל האוויר, דקה זה המון כסף. דקת טיסה זה המון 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 כסף. המקום היחיד בצהל, כשהייתי הולך לתת להם הרצאות, וכשהיינו אמורים להתחיל בשעה 9 בבוקר הרצאה, 8:55 כבר הכל מוכן. כל החילות האחרים שהייתי, אומרים לי, ב-9 אף פעם לא התחלתי ב-9. אז זה עוד מחה אחר, זה המפקד עדיין צריך לעשות לו הקשב, זה עדיין זה, זה עדיין זה. למה? כי אין את המשקל הנכון, נגיד בחיל רגלים, לדקה, כמו שבחיל האוויר, המשקל של דקה הוא שונה לחלוטין. אז כשאתה מתרגל במוח שלך דקה ועוד דקה, ותעשה דקה ככה, ותעשה דקה ככה, ותעשה דקה ככה, הדקה הופכת להיות מאוד מאוד ארוכה. פה, המוח שלנו הוא פה הסיפור הגדול. הרי צריך להגיד את האמת. כאילו תפיסת הזמן השתנתה בעקבות התפיסה של החשיבה שלנו שהשתנתה. נכון מאוד, תפיסת הזמן השתנתה, תפיסת המרחב השתנתה, אוקיי? אנחנו מבינים אחרת זמן ומרחב. עכשיו, אנחנו כל כך חיים בתקופה עכשיו, שאנחנו לא מבינים איך לפני 50 שנה תפסו זמן ומרחב? איך לפני 100 שנה תפסו זמן ומרחב? איך לפני 1,000 שנה? אנחנו לא מבינים את זה. אתה צריך לחקור היטב, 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 כדי להיכנס לראש של אדם לפני 1,000 שנה. אבל זה היה ברור שזה היה שונה. תחשבו על אדם שכל החיים שלו נולד באיזה כפר, ולא יצא מהכפר הזה 5 קילומטר. יצא על השדות וחזר. כל החיים שלו, 40 שנות חיים במוצע נגיד, לא, זה היה המקום שלו. הוא הבין מה זה מרחב? הוא הבין מה זה זמן?
היום כל ילד קטן כבר טס 10 פעמים מעל יבשות. הוא כבר רואה את המרחב מלמעלה, מה שאף אחד לא ראה אותו אף פעם. הוא רואה איך נראה העולם מעננים. זה משנה לחלוטין איך אנחנו בכלל מתייחסים לתהליכים, איך אנחנו מבינים את המציאות. ולכן, הכל זה אצלנו פה בראש. אין מציאות שהיא מעין נבדלת מאיתנו. המציאות היא קשורה בקשר הדוק למוח שלנו. והמוח שלנו, ככל שהוא מתפתח, ככל שיש לו דגשים, ככל שיש לו זה, הוא גם מבין אחרת תהליכים, מבין אחרת המציאות. בסדר? סטפני? כן. הבנת, יש לך איזו שאלה או משהו? שאלי את השאלה, משהו... מה שכתבתי? אל תקריא, אבל תגידי את זה בכל. טוב, אני אגיד לך מה היה לי קשה בהתחלה לנסח את זה לשאלה. כאילו היה לי את זה בראש... כי אף אחד לא לימד אתכם לכתוב שאלות. לימדו אתכם בקושי לכתוב תשובות. היה לי את זה בראש, אבל לקח לי זמן לנסח את זה כשאלה. כאילו היה לי בחלק הראשון של הספר, שדיבר על, נכון, אמרת לנו שהטווח זמן הטוב ביותר הוא בעוד 100 שנה. נכון? כן. עכשיו, אמרתי, איך אנחנו לוקחים את מה שיקרה בעוד 100 שנה, אם כל המציאות שלנו כל כך משתנה על בסיס יומיומי, אז איך אנחנו יכולים לקחת משהו, חיזוי שהוא 100 שנה או 50 שנה, שזה החיזוי הכי טוב, ולעשות השלכות לימינו? שאלה טובה, שאלה טובה, אני אענה עליה גם כן בצורה רחבה וקצת יותר... קצת יותר שונה מאשר כתבתי בספר. יש תהליכים שמאה שנה זה כלום. זה מתקשר למה שדיברנו לפני כן. אוקיי, בוא, אתה יודע, ניתן לך דוגמה. אדם חי היום בממוצע 80 שנה. ממתי שהוא נולד, נכון? יש בתוכו קודים, קריא לזה היום גנים או DNA, שכתוב בהם שבגיל 70 יהיה לו איזה מחלות לב, או יהיה לו, אני יודע מה, אלצהיימר וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, יש תהליכים שאתה יודע מראש לוקח הרבה זמן עד שהם קורמים אור וגידים. יש תהליכים שלוקח הרבה יותר מהר. עכשיו, התהליכים שלוקח הרבה זמן, שלוקח להם הרבה זמן להתפתח, זה לא מסובך. אם אתה מזהה אותם, לפי כמובן דפוסים מעבר וכן הלאה, אז אתה יכול לומר דברים שיקרו בעוד 100 שנה, לא במהימנות של 100%, אבל במהימנות טובה. ולבוא לומר, אוקיי, מה אני עושה היום? זה לא... out of the blue, מה שנקרא, זה לא בלתי אפשרי, אוקיי? אמנם לא קל לזהות תהליכים כאלה, אבל הדוגמה של ה-DNA היא דוגמה טובה, אוקיי? אני עשיתי בדיקת DNA, אני ממליץ לכולם לעשות בדיקת DNA. אז אחד הדברים שמקבלים כשעושים בדיקת DNA, זה מקבלים רשימה של מחלות שיהיו בעתיד, שיהיו לך בעתיד, אוקיי? אז... זה, דרך אגב, זה מדהים לראות איך שזה באמת מתרחש, שזה עוד יותר דבר מפליא, אוקיי? אז זו דוגמה, למשל, של משהו שאתה יודע שלאט לאט זה הולך ומתפתח. זה לא אומר שאין אינטראקציה בין הגנים שלי, בין ה-DNA שלי, לבין הסביבה, לבין המזון שלי וכן הלאה. אבל כדי לשנות את הדברים, או לנסות לפחות לשנות, הדרך היחידה זה לראות תהליכים ארוכים. ורק אחרי זה להגיע לתווך הקצר. אז אותו דבר גם בתהליכים כלכליים, אותו דבר בתהליכים גיאופוליטיים. למשל, אחת הסוגיות הכי מעניינות, אנשים חושבים שמי שגרם למלחמת העולם השנייה זה היה היטלר. זה כל כך לא נכון. למה? מה? היטלר עשה את מלחמת העולם השנייה. אנחנו היום יודעים את הזרעים שנזרעו לאורך 250 שנה אחורה. עד שהם פרצו בצורה של מלחמת עולם שנייה.
וכמובן, היטלר נתן לזה את הנופך שלו, אבל גם היטלר הוא תופעה של תקופה, של נרטיב היסטורי, של תהליך ארוך מאוד שהלך והתפתח. אוקיי? אנחנו היום יודעים לנתח שנקודת ההתחלה של מלחמת העולם השנייה, זה היה כאשר בונפרטה כבש את הגרמניות. ואנחנו יודעים שנקודת ציון נוספת הייתה משהו כמו 70 שנה לפני מלחמת העולם השנייה, כאשר... לא כיוונו לשם. מה? הם לא כיוונו לשם. זה תהליך שקרה כתוצאה מכל מיני דברים אחרים, הם לא כיוונו... ודאי, וזה ההבדל בין אנשים, אוקיי, לבין חשיבה עתידית, אוקיי? כי חשיבה עתידית, אתה מנסה להבין את התהליך, אתה מנסה להבין את מה שנקרא איך מעשה שזור במעשה, שזור במעשה, שזור במעשה, שזור במעשה, ואז יש משהו שקופץ. ועכשיו, בעזרת כלים מסוימים, אני יכול לומר, למשל, לא עשיתי את זה, אבל אני מנסה לעשות את זה כרגע, זה אחד הדברים שאני עובד עליהם, זה שאני מנסה לראות איך מה שקורה כרגע בקורונה הזו, הולכת לייצר את המלחמות של עוד 20-30 שנה. כי עכשיו נזרעים הזרעים שמתגלגלים, ומאוד קשה לעצור אותם. מתגלגלים, מתגלגלים, ולאט לאט מתחיל להיווצר האימות הזה בין ארצות הברית והמערב וסין ומדינות שהסינים שמים תחת המטריה שלהם וכן הלאה, ואתה רואה איך שזה קורם אור וגידים, קורם אור וגידים. השאלה אם אני היום מספיק חכם לעשות את כל המהלך הזה, ולומר, אוקיי, המהלך הזה בהכרח מופיע בעוד 30 שנה באיזשהו אירוע. אבל הוא רק יופיע באירוע. זה לא שהאירוע יהיה רק בעוד 30 שנה, אלא כבר היום הוא התחיל לקרום אור בגידים. הבנתם? זה הייחוד של חשיבת עתיד.